מזמור ס"ב למנצח על ידותון, מזמור לדוד. אך אל אלוהים דומיה נפשי, ממנו ישועתי. אך הוא צורי וישועתי, משגבי לא אמות רבה. עד אנה תהוטטו על איש, תרצחו כולכם כקיר נטוי, גדר הדחויה. אך מסתו יעצו להדיח, ירצו חזב, בפיו יברכו, ובקרבם יקללו סלע. אך לאלוהים דום מנפשי, כי ממנו תקוותי. אך הוא צורי וישועתי, משגבי לא אמות. על אלוהים ישעי וכבודי, צור עוזי מחסי באלוהים. ביטחו בו בכל עת עם, שפחו לפניו לבבכם, אלוהים מחסה לנו סלע. אך הבל בני אדם, כזב בני איש, במאזניים לעלות, המה מהבל יחד. אל תפתחו בעושק, ובגזל אל תהבלו, חיל כי ינוב, אל תשיתו לב. אחת דיבר אלוהים, שתיים זו שמעתי, כי עוז לאלוהים. ולך, אדוני, חסד, כי אתה תשלם לאיש כמעשהו.